תשאלי. טוב, בוא נדבר עכשיו על ספר שכתבת, רבי מלובביץ', גיבור הספר, ברגע האמת, כן? טוב, כרגע שמענו את הרב אייכלר מדבר כאן באולפן, אתה מדבר פה במידה רבה על ההשפעה, היכולת של גופים חרדים להשפיע על החלטות שלטוניות כאן אצלנו, נכון? כן, הספר הזה שכתבתי אותו עם שני עיתונאים חרדים, אנשי חב"ד, יוסי אליטוב ואריה ארליך, הספר הזה הוא בעצם מלמד על תופעה שלא הכרתי אותה. אני מכיר, הכרתי את הרבי מלובביץ' רק מהרגע שהבן שלי נתקע בלי כסף והלך למרכז הרב בדרום אמריקה. אוקיי. אבל עכשיו אני איכשהו התוודעתי להשפעה האדירה, באמצעות הספר, להשפעה האדירה שהייתה לו לאורך שנים על תהליכים דרמטיים בישראל, ברמה הביטחונית, ברמה המדינית, ברמה הפוליטית. יותר ברב עובדיה? וברמה האישית. תכף תגיע למה, אבל יותר מהרב לא, אני אגיד לך ההבדל הוא. כן. ההבדל הוא שהוא ישב בחוץ. הוא מניו יורק. הוא ניהל אותנו מאמריקה. כן, לא הייתה לו מפלגה כאן או משהו. יש לו תנועה כלל עולמית, עם שלוחות בארץ. ומשם... שלוחות חזקות, אתה צריך לומר. שלוחות חזקות בארץ. עם השפעה. כן, אבל... גם עם אהדה, צריך לומר, של חלק גדול מהציבור. חב"ד, כן. בדרך כלל הוא לא הפעיל אותם, רק כשהוא ראה עיתות חירום פוליטיות. ואז הוא הפעיל את זה. אבל הוא היה מעורב, אין ראש ממשלה שלא היה אצלו, אין ראש ממשלה שלא התייעץ איתו כמעט, אין שר ביטחון, אין אנשי צבא בכירים. אנחנו מביאים בספר הזה התכתבויות בשעת אמת בין הרבי מלובביץ' למשל וראש אמ"ן בששת הימים, אהרון יריב, על פשוט התייעצות על מבצעים קונקרטיים, מה לעשות, מעבר לקווי האויב, מה לעשות כאן, מה לעשות כאן. עד כדי כך? עד כדי כך. כזה שיח היה בין ראש אמ"ן לבין הרבי מלובביץ'? ודאי, וזה כתוב. שיח טלפוני, אני מניח. לא, שיח, אז התכתבו, באמצעות מכתבים עם קודים, שאנחנו מביאים אותם בספר. אבל לא רק. זאת אומרת, הייתה לו השפעה גם כן, כאילו, גם יש לנו ראיון עם בנימין נתניהו בספר הזה, והוא מספר על ההשפעה המהותית שיש לדברים שאמר לו הרבי מלובביץ' לאורך השנים, זאת אומרת, קביעת העמדות, עמדות מדיניות. למשל, תן דוגמה על קשר ראש הממשלה נתניהו והרבי מלובביץ'. תשמע, כל הרטוריקה של ראש הממשלה בימים האלה, כל ההתעקשות שלו, הדיבורים על גאווה לאומית, על גאווה לאומית, גאווה יהודית וכן הלאה, שאתה שומע גם באו"ם. כן. באו"ם הוא ממש ציטט דברים שאמר לו הרבי מלובביץ' בשיחות פנימיות, אני באתי להדליק כנר של אמת. בחושך הגדול הזה, זה שיח שלו, זה דיאלוג שהוא ניהל עם הרבי מלובביץ'. זאת אומרת, הוא אומר גם בריאיון שהשיחות האלה מלוות אותו לאורך זמן. זה מבחינת ההשפעה המדינית, ההשפעה הביטחונית, תשמע, אנחנו מגלים בספר הזה שהרבי מלובביץ', באמצעות יוסי צ'חנובר, המנכ"ל, מנכ"ל משרד החוץ לשעבר, שהיה מאוד מאוד מקורב אליו, והיה היועץ המשפטי במשרד הביטחון, בשעת האמת, ברגע האמת של מלחמת יום הכיפורים, מגיע יוסי צ'חנובר למשה דיין עם מסר שהוא קיבל מהרבי מלובביץ' לכבוש את דמשק ל-24 שעות. עכשיו, בשיחה הזו, משה דיין לא פותר אותו באמר איזה רב. להפך, הוא מקיים דיון, ואחרי זה מתקיים דיון בקבינט, בסוף מחליטים שלא. אבל מתקיים דיון בקבינט המדיני על בסיס הרעיון הזה. עכשיו, יש גם הכרעה פוליטית יוצאת דופן של הרבי מלובביץ' כאן, שקבע גורלות. אנחנו מדברים על התרגיל, על אותו תרגיל ב-1990, מה שנקרא תרגיל המסריח. כן? כן. שני חסידי הרבי מלובביץ', בהוראה שלו, גם הרב ורדיגר, אם אתה זוכר, אברהם ורדיגר, וגם הרב אליעזר מזרחי, שניהם אנשי הרבי מלובביץ', קיבלו הוראה להיעלם, ולא לאפשר לשמעון פרס להקים ממשלה, מכיוון שהרבי מלובביץ' לא שמח עליו, אלא על יצחק שמיר, וכך היה. מה שמתאים כאן זה רמת המעורבות, זאת אומרת, אתה נכנס כאן לפרטי פרטים של מעורבות, זאת אומרת, קשר בלתי פוסק בינו לבין מה שמתנהל כאן. מעבר לזה, הרבי מלובביץ' שכנע את אריאל שרון לא לפרוש מהצבא בשנת 70 שהוא רצה, והרבי מלובביץ', לפי מה שאנחנו מגלים כאן, למשל, קבע, אמר לזלמן שזר, שהיה מאוד מקורב אליו גם, הנשיא זלמן שזר, שרצה לרוץ לקדנציה השלישית, הרבי מלובביץ' מנע. זאת אומרת, יש פה, ממש אני מדבר על השפעה אישית, פוליטית, דרמטית. מי היו הגיבורים שלו, של הרבי מלובביץ'? מי האנשים שהאדיר אותם באלף? תשמע, בעצם טבעו הוא היה איש ימין, מה שאנחנו קוראים היום איש ימין דוגמטי. כן. עניין אמוני, עניין מדיני שהוא חשב שהיה עניין דתי, ולכן הוא העריך את כל האנשים שהם מגלים עמידה יהודית גרומית, נכון?
העריך מאוד את אריאל שרון, העריך מאוד מאוד את יצחק שמיר, העריך מאוד, התאכזב מאוד ממנחם בגין אחרי שהוא ויתר על סיני, וקרא לו להתפטר אחרי שהוא מאוד שמח שהוא התמנה ונבחר ב-77, אבל הוא מאוד התאכזב. כל מי ש פנה למרכז או לשמאל, או שהתחיל במסע של ויתורים, הרבי מלובביץ' מאוד התאכזב וגער בו, שקרא לו להתפטר וכן הלאה. מי שהחזיק עמדה נוקשה, יהודית, עמדה לאומית, גאה מבחינתו, אז הוא תמך בו לאורך כל הדרך. לא, אין אף רב כזה, בטח לא בחוץ לארץ. זה היה מופע חד פעמי שאני לא נתקלתי בו כפרשן פוליטי לאורך שנים ארוכות, עשרות שנים אפילו. לפי דעתי הוא משפיע עד היום, לפי הרעיון שעשינו עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, כל, כמו שאמרתי, המהלכים שהוא עושה, הרטוריקה שהוא עושה, ההתעקשות שלו, נובעת מאותו קשר. כמה זמן לקחת לכם לכתוב את הספר הזה? אתם שלושה, נכון, שהייתם שותפים בכתיבה? אנחנו שלושה, מה שמקל על העניין, אבל יש פה המון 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 חומרים שהיה צריך לעבור עליהם, והתכתבויות אינסופיות, ומחקר די עמוק. תחקיר מאוד מעמיק. תחקיר מאוד מעמיק, ושיחות, יש לנו כאן רעיונות. דיברו בגילוי מנהיגים ישראלים על הקשר הספציפי הזה? כן, יש פה רעיון יוצא דופן של יעקב פרי, ראש השב"כ לשעבר, שמגיע, אחרי שהוא מונה לתפקיד, הוא מגיע לניו יורק. השם שלו היה חסוי, אפילו ראשי התיבות, ופתאום מגיעים אליו אנשים של הרבי מלובביץ' ואומרים לו, אנחנו יודעים שמונית לפני כמה זמן, אנחנו יודעים מי אתה, בוא לרב. והוא מספר כאן שהוא מגיע לרב, והשיחה שלו, והרבי מלובביץ' אומר לו בדיוק מה הולך לקרות מבחינת ההתחזקות של הטרור האסלאמי. דברי נבואה על אסון התאומים. וצדק לגמרי. וצדק לגמרי במקרה הזה. לפי דעתי גם לא במקרה הזה. עכשיו, אני לא הפכתי להיות חסיד הרבי מלובביץ'. כן. וחסיד חב"ד, אני באופן אישי מתנגד לרוב העמדות המדיניות שלו, אבל זה עדיין, הקשר הזה עדיין מרתק. מה שבטוח זה מאוד מעניין. מאוד מעניין. גם השיחה איתך, אני מניח שגם הספר, אני מאחל לכם, לך, בהצלחה עם הספר. נראה אותו לפחות. כן, רואים אותו, אל תדאג, זה הכל בסדר. ושוב, בהצלחה רבה, ותודה שבאת לאולפן, שלום. תודה רבה. בהצלחה לכם. כן, כן.